وعرفش لك ايه موساد زي زمول يطور تخشبيش لوكيم نجلا اليك قوم لك ماشو شات لو يدعش زي نوائي كيف من لو ديبو يتاك على المساقين هاي لو يخلال תגידי מה הוא עשה לך שאני אבין. שמשיב על הברכיים ונוגע בי כל חלקי הגוף, אני יכול לזכור את הנשימות שלו, את הזקן שלו מאחוריי. משפט אחד אמרתי לו, ינקי, מהרגע הזה אנחנו רק איתך. Two of my sisters came to my house with their husbands, and they said, that unless I promised never to tell anyone that my father abused me, that they were going to cut me out of the family. אצלנו לא מקובל בכלל ללכת למשטרה. זה דברים שמתייחים אותם. קהילה אוספת כסף לעזור לו לקחת עורך דין נגדנו. אנחנו מחכים לזה בדקות הקרובות בעזרת השם. I went so many years trying to convince myself that I was crazy. ינקי, האמת שלך יצא, אתה יודע מה זה? אתם שיניתם את העולם היום. מה אתה עדינה ידעים? שכי ידעים, מה זה?